שתי דקות זמן להכין קפה, ואחר כך הוא נולד בנתניה, היום הוא אדריכל צמרת, שתכנן את המלונות של דונלד טראמפ, ואפילו האחוזה של נעמי קמבל. מיד. מהו הקשר הישראלי הכי מובהק לנעמי קמבל, דונלד טראמפ ואח של מדונה? קוראים לו קובי קארפ, אדריכל נתניהתי במקור, שעם לא מעט מזל עבר עם המשפחה לפלורידה בגיל 11, ועם השנים הפך לאדריכל צמרת בינלאומי. אפילו במפרץ הפרסי יצא לו לתכנן כמה מבנים, ועכשיו הוא בביקור בישראל. מוקדם יותר שוחחנו איתו. שלום קובי. שלום שרון, מה נשמע? בסדר גמור, אני תוהה מה אתה חושב ככה כשאתה מדי פעם מגיע לארץ ומסתכל סביב על מה שבונים כאן בזמן האחרון. מעניין מאוד, מעניין מאוד. מה, התקדמנו? אני חושב שכן, אני חושב שבסך הכל התקדמנו יפה מאוד. בקיצור, אתה, יש בך משהו מן הצניעות, נכון? כשאתה מחמיא לנו ביחס למה שאתה עושה באבו דאבי ובמקומות אחרים, אני מבין שהכננת את האחוזה של נעמי קמבל, אתה עובד עם דונלד טראמפ, די בעולם אחר. אני קצת בעולם אחר, ואני קצת פה, ואני חושב שהפיתוח במדינה מתקדם בדרך מאוד יפה. כשתכננת את האחוזה של נעמי קמבל, פגשת אותה תוך כדי? אנחנו עובדים עם האנשים שלה, וזה בניין, בית פרטי, וזה מתקדם יפה מאוד. מה עם דונלד טראמפ? כמה באים איתו במגע כשמתכננים לו בתי מלון? לרוב איתו קצת, הבן קצת יותר, הבן הוא היה מאוד בעניינים, קצת יותר. אנחנו רואים עכשיו את הריבה ג'אן ואת הטאו ועוד כמה דברים שעשית. יש מכנה משותף מבחינת חומרים, חללים, מודל קבוע? שאלה טובה. אנחנו אוהבים לתכנן כל פרויקט שונה ושונה. זאת אומרת שלפעמים אנחנו מסתכלים על ה-environment, על הסביבה, על הצרכים של הטמפרטורה והאזור. נניח לדוגמה, תכנן בישראל, תכנן בפלורידה, מאוד דומה. תגיד. אבל מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים את הבניינים יותר בשביל הסביבה והאזור והשכונה, ולכן כל בניין יוצא שונה. אנחנו לא מסתכלים על זה אם אנחנו רוצים בניינים גבוהים או בניינים קטנים או היכלים גדולים או היכלים נמוכים. אנחנו תמיד מסתכלים איך לעשות את הבניין שונה. זה כמו בן אדם. הבניינים הם מאוד דומים, וכמו שיש לי שני בנים, אבל הם שונים מאוד מאוד, למרות שיש להם DNA מאוד דומה. תגיד, וכמה עולה להעסיק אותך, קובי? $5. לא, אבל אתה מוכן לתכנן כל דבר, נגיד גם בית פרטי בקיסריה תיקח עכשיו, או שאתה אומר אני כבר במקום אחר לגמרי לגמרי? אנחנו מסתכלים עכשיו בבית פרטי בהר סוף, אנחנו מסתכלים עכשיו בבית פרטי בכפר שמריהו. נו, אז סדר גודל? לרוב פה בארץ הם בין 500 ל-1,000 מטר מרובע. לא, לא מטראז'. אני שואל כמה אתה עולה. לפי, היה לנו עכשיו פגישות עם הפרויקט מנג'רים, זה נראה שזה יעלה לבנות בין 3,000 ל-2,500 דולר למטר מרובע לבנות. שמה, זה כולל את העלות שלך בפנים? העלות שלי יכולה לכלול בתוכו, אין בעיה. העלות שלנו היא דווקא די נמוכה או באמצע לעומת שאר האדריכלים במעצבי פנים. ומה בדיוק עושה אח של מדונה בצוות שלך? אנחנו שילבנו כוח ביחד לעבוד על הפרויקט מיוחד שזה הקרביאן, בניין מזכוכית על הים במיאמי ביץ', על יד בניין היסטורי שהעירייה רצה שאנחנו נעשה לו פרזרוויישן. והוא מעצב פנים בצוות. הוא עשה את הייצוב פנים לפאבליק ספייסס, כן. יפה. וכל זה התחיל מה? מגיל 11 שהמשפחה עברה לפלורידה, זה ככה שינה לך את הקריירה למשהו בינלאומי? בעצם שרון, בגיל 11 עברנו מנתניה למיניאפוליס, גדלתי במיניאפוליס. וב-1988, כשהייתי בן 25, עברנו לפלורידה. אוקיי, אז המשך הצלחה ותודה רבה על השיחה. תודה רבה, שרון. זהו, סיימנו. תגובות, הצעות, הערות, הכל. אתם מוזמנים לשלוח למייל של לילה כלכלי, הנה אתם רואים אותו, וגם הפייסבוק שלנו, לילה כלכלי בעברית, יש לכם בית למחירה והוא מיוחד, תכתבו לנו עם תמונות, נבוא לביקור בית מצולם, וגם תמונות מאחורי הקלעים, בקיצור יש הרבה מה לראות. צינור לילה מיד אחרינו, גיא לרר, ואנחנו כמובן מאחלים לכם בהזדמנות הזאת מכל צוות לילה כלכלי, שנה טובה של הרבה סבסוג.